של ערערת, שהציב אותה קבוצת הוואטסאפ. אז הנה, זה בית שנקרא בית של אדם נווה, ובית יפהפה, סגנון ערבי. תסתכלו על השיחים שמטפסים פה, באמת מאוד מאוד מרשים. מישהו אמר, וואלה, רוצה לגור פה. שאני אספר. בבקשה. חכה, כך. שמי ארלה, ארלה בונה. זה הבית שייך למשפחת ויילר. אדם היה הבן השני של משפחת ויילר. משפחה של חמישה בנים ובת. הבית עדיין של המשפחה, זכיתי וגם אשתי זכתה לבקר בו הרבה הרבה פעמים. אמרתי, משפחה של חמישה בנים, שהבן הבכור נשוי לאחותי, שמו פרופסור דניאל ויילר. הם גרים בחיפה בבית זהה לבית הזה. מאוד דומה. מה, בנו בחבלה? משפחת ויילר עלתה מדרום אפריקה, ובהתחלה קנתה בית בחיפה, בית ערבי זהה לזה, ואחר כך עברה לירושלים. הבנים, הבן הבכור, שהוא גיסי, הגיע בגיל 13 לארץ, שירת בחיל הים, למד, היה באקו, איך זה נקרא? בית הספר לקציני ים. שם הוא התאהב בצברית, שזו אחותי. אחר כך הם עברו לירושלים. הבן השני והשלישי למדו בפנימיה הצבאית בריאלי בחיפה, כן, ושניהם נפלו. אדם נפל בתחילת שנת 70 במלחמת ההתשה. אדם היה מראשוני אלה שהביאו את טנק המגח. מי שמספיק זקן כאן יודע מה זה מגח. הביאו את מהמשלחת שהייתה בגרמניה. הוא ידע כמובן אנגלית טוב מאוד, כי הוא דרום אפריקאי בעצם במוצא. אחרי מלחמת ששת הימים הוא חזר לצבא, למרות שהוא למד אז כבר באוקספורד, והיה מ"פ טנקים בתעלה, ובינואר 70 אני חושב הוא נהרג. אחיו הצעיר יותר, גדעון, בגלל הסיבה הזו נאלץ לשרת רוב השירות בג'וליס כמדריך, אבל כל השריון הכירו אותו. תראו, מי שמכיר את השריון של השנים, השריון היה הרבה יותר גדול ממה שהוא היום. היו הרבה חטיבות טנקים, היו לפחות 5 חטיבות סדירות, ולמרות גודלו האדיר של השריון, כולם הכירו את אדם, כי הוא היה מראשוני טנקי המגח, וכולם הכירו את גדעון, כי כולם עברו בג'וליס, וגדעון את כל השירות שלו עשה בג'וליס. במלחמת יום כיפור, ג'וליס, בסיס עורפי, הפך לחטיבת טנקים סדירה. גדעון עלה לרמת הגולן כסמגד. גדעון נפל כסמגד בגולן, למרות שהמשפחה היא משפחה שכולה. אבל יש גם עתיד, כי שאר הבנים והבת מי זאת? זו אשתו של בנימין, שהוא הצעיר הבנים. אוקיי. אמרתי שהם עדיין המשפחה, לא ידעתי שהם עוד גרים פה. המשפחה הוא ויילר. אבי המשפחה, זה סיפור נורא מוזר, אבי המשפחה, הרב דוקטור משה חיים ויילר, שהם קראו לו אמסי בקיצור, בעצם הוא ישראלי במוצא, זאת אומרת הוא גם בוגר גימנסיה הרצליה. אבל להתגלגל לדרום אפריקה, היה הרב הראשי של דרום אפריקה, ואז בראשית שנות ה-60 הם עלו לארץ בעקבות הבן הבכור שהגיע ראשון,
וכשאמרתי, הם קנו בית זהה לזה בחיפה, שאחותי גרה בו עד היום, ואחר כך עברו לכאן, ואת רוב השנים הם היו חיו כאן. יפה, תודה. יש לכם משהו לזכרם של האחים? הבית נקרא נווה אדם, לזכרו של אדם. בואו, המשכנו. והאבא הזקן, אבא שלהם, לא יודעים, חבר'ה, הם אורגל? כן, אני רק יודע, אני כבר... טוב, אני מקדיש את הכמה דקות הבאות למה שקורה בשכונת אבו טור בזמן המנדט הברית. תהליך אחד דיברנו עליו, זה התהליך של נטישת השכונה בית יוסף והפיכת בעצם כל ההר להתיישבות ערבית. צריך להסתייג פה ולהגיד שעדיין יהודים פה ושם גרו בהר הזה, אבל באופן ספורדי. אחד האנשים שגרו פה זה מרטין בובר, מראשי האוניברסיטה העברית, המשיך לגור פה ברחוב ישי. עברנו במעלה שם של אלי שווייד, אז מרטין בובר היה גר שם, ויש עוד יהודים שגרו פה, למרות שהמתחם הזה הוא בעצם הפך למתחם ערבי. אבל היו עוד שני תהליכים מאוד מעניינים שקרו בזמן המנדט הבריטי. שלחתי לכם בוואטסאפ שתי תמונות של מפות. אתם רואים שאני אוהב מאוד את המפות ואת החקר של המפות. מפה ראשונה היא מ-1932, ואם תשימו לב, אין כמעט בתים על דרך חברון. זאת אומרת, כל השיפולים שלפנינו לא היו קיימים לפני המנדט הבריטי. ואכן הבית הזה, אתם יכולים לראות שהוא בית כבר בסגנון של מנדט בריטי, הוא כבר פחות מצועצע, יש את הכתרים האלו מעל החלונות, האבנים האנכיות האלו מעל החלונות, זה סגנון של מנדט בריטי. כן, אבל זה מין כתר כזה, אבל הן לא שוכבות, הן עומדות. האבנים עומדות. וכדי להיות בטוח, יש שם גם ספרות בערבית, מי שרואה את הכניסה, וכתוב שם בספרות ערביות 1935, ככה שזה בוודאות. אז אפשר לראות שבתחילת המנדט הבריטי, או בימי הטורקים, כל הבתים האלו לא היו קיימים, ובזמן המנדט הבריטי התחילה בנייה שצמודה לדרך חברון. דרך חברון נמצאת מאחור, וזו שאלה מעניינת, למה חיכו על זה עד המנדט הבריטי? יש לי השערות, אולי נסללה הדרך, אולי כבר ארמון הנציב נבנה, ולכן אנשים ירדו למטה, אבל זו שאלה מעניינת, למה ירדו, התחילו לבנות קרוב לדרך. אבל תהליך מדהים אחר שקורה בזמן המנדט הבריטי, זה מה שקורה בכיוון מזרח. צירפתי לכם מפה מ-1946, וכאן מגלים דבר מעניין, שבניגוד לכל הבתים היפיים פה של האשים עם הגינות, כשמסתכלים במפה של 1946, לעבור, מסתכלים על המפה ב-1946, סוף ימי המנדט הבריטי, מגלים שכל האורים המזרחיים של הארבוטור, רחוק מאיתנו, מתחילים להיבנות בתים באופן צפוף צפוף מאוד בחלק המזרחי. ואם שמים יותר, שמים לכל הבנייה היא המוניציפלי של ירושלים. זאת אומרת, האור ממש ההצעה של התחום המוניציפלי, ופעם מעבר מחוץ לתחום המוניציפלי, מזרחה. התחום המוניציפלי זה הקו הכחול? כן, מה זה? אני מדבר מזרחה. גיא בן-יון זה מצפון, בלבלת בכיוונים. גיא בן-יון זה מצפון, ממזרח, השתפל מזרחה, ובאמצע הירידה מזרחה היה הקו הגבול המוניציפלי בזמן המנדט הבריטי. ופתאום מחוץ לתחום המוניציפלי התחילה בנייה אינטנסיבית ומאוד צפופה במורדות המזרחיות. כשאתם שואלים את האנשים מי הלך לגור שם במורדות המזרחיות, באופן תקוף, מגלים את העובדה, הייתה הגירה מחברון. זאת אומרת, המון ערבים מחברון, ב-1940, הגיעו מחברון להתגורר פה, בנו בצפיפות רבה מחוץ לתחום המוניציפלי. פתאום המון ערבים בונים פה בצפיפות ובדלות. קודם כל, כנראה שירושלים עלתה לגדולה, וכנראה שהמצב הכלכלי בחברון כבר ירד, אז לחמו, בוא נלך לירושלים, שם המצב יותר טוב. איזה שנים אתה מדבר? בשנות ה-30 ו-40. סוף ה-30 ו-40. עכשיו, ייתכן מאוד, יש כאלו שמציינים, שהרבה מהחברים שהיגרו מחברון לירושלים, זה היו תומכי אחד מהסרט. ודעו לכם מעביר גדול מאוד בשנות ה-30, בין הנששיבים לחוסיינים. וייתכן מאוד שחוסייני עשה תמיכה דעות שלו, חברון שהיו קרובים יותר אליו. עכשיו, מה יצא לנו? יצא לנו מצב כזה, שעל הר אבו טור,
בפסגה שלו ובמורדות המערביים יש בתים יפהפיים ערביים של מיליונרים עם חצרות יפהפיות, ולעומת זה שיורדים מזרח רואים בצפיפות וגם כנראה יש הרבה יותר פשוטים ויותר עניים. זה המצב בימי המנדט הבריטי, והתחנה הבאה שלנו כבר מדברת על מה שקורה בהרשמות. אתם רוצים חמש נחפור? שנייה, יש לי כאן, יש לי כאן, יש כאן כנסת קטן, אפשר לצאת שלא פתוח, בסדר, אז בוא ניכנס שם, תפעלו ממך. צלם זה החזן. וואו, הוא החזן, זה לא, זה לא... גם צלם וגם חזן. משכורת כפולה יש לך. טוב, זאת כותרת העיתון מיד אחרי החלטת החלוקה בכ"ט בנובמבר 1947, מדינה עברית, 33 הצביעו בעד, 13 מדינות נגד, ו-10 מדינות נמנעו. להרחיק? כ"ט בנובמבר 1947. זאת מפת החלוקה, המדינה הערבית אמורה להיות במרכז הארץ, וגם באשקלון, וגם באזור הגליל, והגושים השחורים זה שלושת הגושים של המדינה היהודית, בנגב אמור להיות חלק מהמדינה היהודית, במישור החוף וזה ליד הכנרת. לעומת החלטת החלוקה הזאת שמחלקת בין מדינה יהודית למדינה ערבית, ירושלים הייתה אמורה להיות בינלאומית. משהו בשלטון האום, והייתה אמורה להתפרס חברון, מפאת הטעמים הדתיים, כי עד בית לחם, אמורה להתפרס עד בית לחם, כי שם כנסיית המולד, וכל המתחם הדתי הזה לא רצו להיכנס לתסבוכת, הפכו אותה לשטח בינלאומי. עכשיו, אני רוצה להראות לכם את המפה ערב החלוקה. איך נראתה ירושלים ערב מלחמת העצמאות. זאת מפה שלא חשוב לי השמות של השכונות, חשוב לי הצבעים פה. שכונה שמסומנת בכחול, שכונה יהודית. שכונה אדומה זה שכונה מתחם ערבי, וצהוב זה שטחים בריטיים. ואתם יכולים לראות, עשיתי שחור, גם כחול אדום קצת. כחול אדום יש קצת שכונות מעורבות, למשל תל אביב, אוקיי, עוד. אז אתם לראות, אני אנסה ככה. בספר תורה של הגבעה. צהוב זה שטחים בריטיים. אין בעיה, נשלח את זה בוואטסאפ. בכל מקרה, זה המצב ערב כ"ט בנובמבר, ותשימו לב שזה מישמש, שכונות יהודיות בצד שכונות ערביות. למשל, קטמון הערבית לידה רחביה, וככה אני יכול לעבור שכונה-שכונה. ומי שמסתכל על המפה הזאת, שם לב שיש כמה אזורים שבבעיה כפולה ומכופלת. ואני מדבר למשל, הר הצופים, שכדי להגיע צריך לעבור שכונות ערביות, אבל גם שלושת השכונות הדרומיות בירושלים, תלפיות, קור חיים וקיבוץ רמת רחל, הן בעצם מנותקות. כי כדי לעבור, אתה צריך לעבור את קטמון, בקה ואת אבו תור. יש בעיה? אוקיי. ואכן, המצב הזה ששכונות הן מנותקות, זה בעיה חמורה מאוד. אני רוצה לתת לכם מה קרה מיד אחרי החלטת החלוקה בגזרה שלנו. ומי שלא יודע, דרך אגב, כדי להבין את מלחמת העצמאות, בעצם משתי מלחמות, מי שלא יודע, מלחמת העצמאות עם השנה וחצי, היא בעצם שתי מלחמות. מלחמה ראשונה התחילה נובמבר 47 עד מאי, זאת מלחמה ראשונה, שהמלחמה היא נגד הערבים המקומיים, קצת מתוגברים בכוחות ממדינות ערב, אבל המלחמה היא נגד הערבים המקומיים. אופי הלחימה הוא יותר גרילה, והבריטים עדיין בארץ, כי לא נגמר המנדט, וגם לא קמה מדינת ישראל. אז זה השלב הראשון, החזנה. ממאי והלאה זה מלחמה אחרת לגמרי. כבר מדינת ישראל, ויש כבר צה"ל, והבריטים לא שולטים, ואופי הלחימה הוא כבר הרבה יותר נרחב, והמה היא נגד צבאות ערב שפולשים לארץ. אז זה שתי מלחמות. אז כרגע חוזר למלחמה הראשונה, לשלב הראשון של המלחמה, לחצי שנה הראשונה. מיד אחרי כ"ט בנובמבר מתחיל להיות מהומות, בעיקר נגד ערביי ישראל. ואם אני מתמקד באזור הזה... נגד ערביי ישראל או נגד? נגד ערביי ישראל. ומה? אוקיי. ערביי ישראל נגדנו, זה מה שרצית להגיד? אוקיי, לא, נו באמת. אל תיכנסו לדקויות האלו עכשיו איתי, זה... בסדר, יודעים על מה מדובר. עכשיו...
אני מתחיל. 30 בדצמבר 1947 הותקפה שיירה ליד בית הדפוס הממשלתי שעברנו לידו. הותקפה שיירת אוטובוס יהודית שנסעה מצפון לדרום, שנסעה לתלפיות. ארבעה פצועים כבר. תחילת 30 בדצמבר 47. ינואר 48, נדעים בשלב הראשון של המלחמה. ינואר 48, מחסום על בית הדפוס הממשלתי. שמיני בינואר, משוריין שנוסע ממקור חיים מותקף על ידי ערביי אבו תור. וחוץ מזה, הערבים של אבו תור מתחילים לירות על ימין משה. הנהג שנמצא בשיירה בשמיני בינואר מחליט לא להמשיך. בשמיני בינואר, יריות מאבו תור ומשכונת שמה לכיוון ימין משה. אני נותן לכם רק את הקטעים של האזור הזה בחודשים הראשונים של המלחמה. ב-20 בינואר שוב ערבי אבו תור יורים לכיוון אוטובוס. בתחילת פברואר הם חוסמים את הכביש. ב-19 בפברואר עולה אוטובוס על מוקש, פה בדרך חברון שנמצאת מאחורינו. ב-25 בפברואר שתי מכוניות של חברת המקשר מתקלות פה. במילים אחרות, ערביי אבו תור שנמצאים ממש על דרך חברון פשוט מתקיפים את השיירות שמנסים לנסוע דרומה לכיוון רמת רחל, תלפיות ומקור חיים. הדבר הזה הוא מצב מאוד לא סימפטי, וגם השלטונות הבריטים יודעים את זה. ובשלב מסוים הם מתחילים לאבטח את האוטובוסים היהודיים, כי זה עדיין השלטון הבריטי בארץ, זה השלב הראשון של המלחמה. אז הם מאבטחים את זה, אבל זה לא תמיד ככה. וככה יש פצועים ויש הרוגים פה בדרך הזאת. החודשים מתקדמים ואנחנו מגיעים למאי 1948. יש 5 ימים במהלך מאי שכל תמונת ירושלים מתהפכת, ואנשים לא יודעים את זה. רוב ההישגים הגדולים בירושלים, או הרבה מאוד, קראו פחות או יותר בחודש מאי. 48, מאי 48. בתחילת מאי 48, אזור קטמון נכבש, הסיפור של סן סימון, זה בתחילת מאי. ואז אנחנו מגיעים לאמצע מאי, וידיעות מודיעיניות אומרות שכל ערביי אבו תור מתחילים לברוח, שהשכונה הזאת ננטשת. ומה פתאום ערביי אבו תור מתחילים לברוח, כמו הרבה שכונות אחרות? צריך להבין שבאפריל-מאי יש קריסה מוחלטת של המלחמה של ערביי ישראל. אם בתחילת מלחמת העצמאות, בנובמבר, בדצמבר, היוזמה הייתה אצלהם, ההתקפות באו מהם, והם עשו את המהומות, אז אחר כך הגלגל מתהפך, וממרץ אנחנו מתחילים להוביל, והם נדחקים לשוליים. וכל ההישגים הגדולים נגד ערביי ישראל, זה בחודשים האלו, באפריל-מאי. למשל, תסתכלו מתי יפו נכבשת, מתי חיפה נכבשת. כל ההישגים האלו זה אחרי הקריסה של ערביי ישראל שנלחמו נגדנו, למרות שהם היו בהתחלה עם יתרון. וככה ערביי אבו תור, על הרקע של כיבוש קטמון, ועל ערביי של הקריסה הכללית, פשוט לוקחים את הרגליים וברחו מפה. עכשיו, ההגנה מבינה שהם חייבים להשתלט על חלק מאבו תור, כי לא ייתכן שנשאיר את כביש דרך חברון להמשך שליטה ערבית. ובאמצע מאי 48 יש 5 ימים שהם דרמטיים בצורה יוצאת דופן בלחימה בירושלים. ב-14 במאי הבריטים עוזבים את הארץ. ב-19 במאי הליגיון הירדני מתחיל להילחם. יש לנו 5 ימים מאז הנסיגה של השלטונות הבריטים ועד שהצבא הירדני נכנס ללחימה. זה 5 ימים שהופכים את כל המצב. זאת ההזדמנות להתחיל להשתלט על מחנות צבא בריטים, על צירי תנועה מרכזיים, על שכונות ערביות. אין אף אחד שיפריע, כי השלטון הבריטי הלך. 5 ימים האלו מכונים בספרות מבצע כלשון. יותר נכון היה לקרוא לו מבצע קולולוש. למה? אתם יודעים מה זה קולולוש בשפה של ירושלים? זורקים וכל אחד תופס, זה בשפה של ירושלים. זה בדיוק מה שהבריטים עשו. ב-14 במאי זורקים את הנכסים שלהם, ויאללה, תתחילו לריב על כל הדברים. ואכן, היהודים תופסים והערבים תופסים, למשל היהודים תופסים את מגרש הרוסים, הערבים תופסים את מחנה אלנבי, וגם את תחנת הרכבת, וכל אחד מנסה לתפוס. אבל כמו שאמרתי, הערבים הם כבר די בקריסה, אין יותר מדי לוחמים, יש קצת מתנדבים עיראקים, ומתקבלת פקודה לכבוש את החלק המערבי של שכונת אבו תור. ואכן כוחות ההגנה מגיעים. מה זה? עכשיו אתה שואל את השאלה הגדולה. השאלה הגדולה זה מה הייתה בדיוק הפקודה. בכל מקרה, מה שעושים הלוחמים, מגיעים מדרון ממחנה אלנבי, תופסים אותו אחרי שהערבים כבשו אותו, מעבירים אותו לידיים יהודיות,
ויש להם ידיעות שבאמת המצב פה לא יהיה קשה לכבוש את זה. הם מגיעים, מתחילים מדרום, משתלטים על הבתים על דרך חברון ופשוט עולים למעלה. הלחימה היא בהחלט לא קשה. לפי מה שמצאתי, יש הרוג אחד בלבד. בכל הלחימה הזאת, אדם בשם דן סליצן. חוץ מזה, אין הרוגים מההגנה על הכיבוש המערבי של השכונה. בית הזה הוא שם משפחת סליצן, לא יודע אם זה קשור או לא. וואלה, אז יכול להיות שזה קשור. אולי זה קשור, לא ראיתי אף פעם, אז אני צריך לבדוק אם הם קשורים. כתוב שזה סליצן, אולי זה קשור להרוג שהבן אדם שנהרג בו. הכוחות העיראקים שקצת שמרו, היו כנראה כוחות לא יותר מדי מיומנים, ואנשי ההגנה מספרים שזרקו עליהם רימונים, אבל הרימונים היו עם נצרות עדיין. זאת אומרת, הם זרקו רימונים, אבל הם לא היו כאלו מיומנים, הם זרקו עליהם רימון, בלי להוציא את הנצרות. זאת אומרת, הכוחות... כן, במקום אבנים, לזרוק רימונים בלי נצרות. אז הערבים שבאמת עושים את הלחימה... שימושי אפשר לעשות. זאת אומרת, אפשר לעשות זה עוד פעם ועוד פעם, לזרוק ואז לזרוק בחזרה. זאת אומרת, רוב התושבים כבר עזבו, והכוחות שבכל אופן נשארו פה, הם לא היו הכוחות הכי חזקים, וככה קורה שכוחות ההגנה משתלטים על החלק המערבי, משתלטים על הפסגה, ופחות או יותר עוצרים. וכאן הגענו לשאלה שאתה שאלת, מה בדיוק הייתה הפקודה ולמה הם עצרו? זה אחת השאלות הגדולות ביותר. למה לא המשיכו מזרחה? ויש כמה אפשרויות. יש כאלו אומרים שהם לא רצו לרדת על שטח הנחות, כי זה שטח יחסית יותר נמוך. יש כאלו סברה שהם לא רצו להיכנס לשטחים של החלילים, של החברונים, כי זה שטח הרבה יותר צפוף והרבה יותר מסוכן. יש הרבה סברות, יש כאלו שאומרים שבכלל היעד היה לשחרר את דרך חברון. אז אין לנו מה לרוץ קדימה למזרחה. היעד שלנו זה שדרך חברון תהיה פתוחה, לא להתחיל להילחם על מקומות שהם לא יעילים מבחינתם. וככה נוצר לנו מצב שהר אבו תור מחולק לשניים. החלק המזרחי ירדני, ערבי, והחלק המערבי ישראלי. נגמרת המלחמה, ושני גנרלים ב-30 בנובמבר 1948 מסרטטים קו גבול, ו... שני קולונלים. אחד משה דיין ואחד עבדאללה עטל, מסרטטים את קו הגבול שמחלק את ירושלים, הצפון הוא שם, סליחה ש... נכון שם אני רוצה שזה יהיה אמיתי לגמרי. משה דיין מסרטט את קו העמדות שלו, עבדאללה עטל מסרטט את קו העמדות שלו, וב-30 בנובמבר נחתם הסכם הפסקת האש הקרה, וירושלים מתחלק. מה קורה עם קו הגבול עצמו? אנחנו נדבר ברחוב סאל, שזה קו הגבול. אני רוצה להקדיש דקות למה קורה מיד אחרי המלחמה. מישהו מכיר החלטה חשובה שקרתה בדצמבר 1949? החלטת אום חשובה מדצמבר 49. אף אחד? 100 אנשים? לא, 242 זה לא בערך. או, יפה, החלטת הבין אום. יפה, אז מי שלא יודע, בדצמבר 49 החליט האום שירושלים אמורה להיות בינלאומית. זה נכון שהם החליטו על זה ב-47. מאז היו כבר 6,000 הרוגים, מאז הייתה הסכם הפסקת האש, אחר כך היה הסכם שביטת הנשק, שנתיים אחרי שיש אלפי הרוגים, וישראל וירדן כבר חתמו על הסכמים, פתאום האום קופץ. היי, אתם זוכרים את ההחלטה? ירושלים אמורה להיות בינלאומית. זה מה שגורם להביא את הכנסת לירושלים. נכון, ועכשיו אני מביא את כותרת העיתון. זאת כותרת העיתון לא של יתד נאמן, לא של מקור ראשון ולא של בשבע. זה כותרת של מעריב. הנה הכותרת. דוד בן גוריון יודיע היום בכנסת על העברת משרדי הממשלה לירושלים. זה כותרת העיתון מיד אחרי החלטת האום לבנאם את ירושלים. אם זה לא מספיק לכם, אז הנה הכותרת הבאה במעריב. שיא עינייך קדמה ירושלים, וראי את השמחה שנתן לך אלוהים, הנה בנייך באים, הכנסת חזרה לבירה, מהיום תשכון בירושלים. במיוחד בן גוריון אומר, אני לא מקבל את החלטת האום, וירושלים היא בירת ישראל, ואני מעביר את הכנסת ואת משרדי הממשלה לירושלים. דצמבר 49. האמת שבן גוריון כבר התחיל את משרדי הממשלה לפני כן, אבל זה נתן לו עוד דחיפה, ממש להראות שירושלים היא בירת ישראל. טוב, זו החלטה יפה, אבל יש לה משמעויות מעשיות. המשמעות המעשית של הדבר הזה, שאלפי פקידים צריכים לעבור מתל אביב לירושלים. אז חלק מהמשרדים נשארו שם, הקריה וזה, אבל חלק מהמשרדים עברו מתל אביב לירושלים. משרד הבריאות ומשרד הסעד ומשרד החקלאות, כל אלו עברו מתל אביב לירושלים. והשאלה, איפה אתה משכן את כל הפקידים האלו? אז יש כמה מקומות של שיכונים,
אבל אחד מהמקומות הכי מאוכלסים בפקידי ממשלה היה באבו תור. אבו תור, כל הבתים שעל דרך חברון, והבתים פשוט התאכלסו על ידי פקידי ממשלה. יש כאן איזה בן של פקיד ממשלתי? כי בסיור לפני שבועיים, מישהו אמר לי, מה זאת אומרת, באמת, אבא שלי הגיע לפה בתור פקיד של משרד הבריאות והלכנו לגור פה. זאת אומרת, הרבה פקידי ממשלה עברו לפה, יש גם בקטמון הרבה פקידי ממשלה שעברו לגור לפה. אז פקידי הממשלה מקבלים בתים בשכירות פה. המשפחה של אשתי עברה לי עם הקרפאים. אז הנה, וגם פקידי ממשלה. אוקיי, אז הנה, פקידי הממשלה קיבלו בתים. אבל זה לא היה מקום קצת... יפה, אומר, יפה, מה השם? אני לא יוצא מזה שאני מורה. אומר אלחנן ש... זה יופי. אז אומר אלחנן, רק רגע, זה לא מסוכן, אז אני רוצה להרגיע אותך. פקידי הממשלה לא קיבלו בתים במזרח ליד הערבים. הם קיבלו בתים פה, בדרך חברון. הגבול בשלב הזה ב-49, אף אחד לא נגע בו, לא ידעו אם אפשר לגור פה בשלב הזה. רק כשעברו עוד חודש ועוד חודש, וקו הגבול ראו שהוא יחסית שקט, אמרו, רק רגע, אפשר גם לשכן אנשים ליד קו הגבול. את מי ישכנו ליד קו הגבול? את העולים החדשים. שיהיה זה. הפקידי הממשלה ישבו במקומות יחסית בטוחים, את העולים החדשים ואת העניים שמו שם ליד קו הגבול, ולראות מה קרה בקו הגבול עצמו, אנחנו הולכים עכשיו לרחוב הסעיל. עולים יורדים, עכשיו ירדים. כן, נכון. על הסכם הפסקת האש, וסרטטקו את קו העמדות. את ההסכם הם חתמו שם. מי שלא מכיר, חורשת ארמון הנציב וארמון הנציב. אפשר לראות את, אפילו את הבניין של ארמון הנציב ליד האנטנות, מואר כרגע בתוך החורשה. שם משה דיין ועבדאללה עטל חתמו על הסכם הפסקת האש, ושם גם חתמו על זה שזאת המפה המצורפת. הם חשבו שזה יהיה זמני המפה הזאת, אבל עברה חצי שנה, ובהסכמי שביטת הנשק, המפה הזמנית נהפכה לקבועה, ובמשך 19 שנים, המפה שסורטטה על ידי החברה האלו, סימנה את קו הגבול. עכשיו, הסרטוט הלך לפי קו העמדות, פחות או יותר, של כל צד, ואני רוצה לציין כמה עמדות. העמדה הזאת הייתה עמדה צהלית. לעמדה הזאת קראו עמדת לולב. מה זה הזאת? זאת, הבניין הזה, על גבי שמו שקי חול, על הזה, ואפילו שלחתי את הצלם שלי, שיצלם לי את התמונה הזאת של עמדת לולב הצהלית. אז הנה התמונה, הנה. עמדת לולב הצהלית, כמה שקי חול על הגג, והנה. מה, הפלוטים האלה שזה? לא, אני חושב שהם, תסתכל, שקי החול היו מקדימה. הרחיבו את זה, החלק העליון, נראה כאן איזושהי הגבעה או משהו כזה. אתה רואה את החלק המעוגל פה? יש כאן איזו הגבעה. בכל מקרה, זו הייתה עמדת הלולב ששמרה על הקו העירוני במשך 19 שנים, אבל זו לא הייתה עמדה יחידה. בהמשך הרב הזה הייתה עוד עמדה, שקראו לה עמדת אריה, וככה נפרסו עמדות לאורך כל שבעת הקילומטר. המבנה עצמו שימש למגורים? כן, בדרך כלל המבנים האלו עליו היו איזה, אבל אני לא בטוח לגבי המבנה הזה. במקומות אחרים היה תושבים למטה, חיילים למעלה, אני לא יודע מה לגבי הדבר הזה. עכשיו, הגבול הלך ככה פחות או יותר. הוא הולך מדרום לצפון, כאשר הבתים משמאל הם בתים ישראלים, והבתים מצד ימין הם בתים ירדנים. זה נכון שזה לא נראה כמו היום, זה היה נראה כמו כפר, והכל לא היה מסודר ולא היה כאן אספלט, אבל פשוט תדמיינו, כל צד ימין. עד היום זה עב. המצב פחות או יותר באבו תור נשאר כמו בין 48-67. הבית שאתם רואים ימין זה בית ערבי. כמה בתים... המשך ברחוב הסעיל מצד בתים ערבים, והבתים מצד שמאל הם בתים יהודים. פה ושם יש חריגות, למשל הבית הזה. הבית הזה שנמצא ממזרח לנו הוא בית יחסית חדש, הוא בית שנבנה אחרי 67, הוא בית, אתם רואים, חדש לגמרי, והוא הבית של יורם גאון. יורם גאון הזמר היה גר פה, אבל זה בית שנבנה אחרי 67 וקצת פולש לכיוון מזרח. הוא היה גר פה. לא יודע כמה זמן הוא גר פה, אבל היום הוא כבר לא גר פה, הוא גר ברמת השרון. הוא היה חבר מועצת העיר, הוא היה חייב לגור בירושלים. עכשיו, אני מתחיל ללכת על קו הגבול לכיוון צפון, אני אספר עוד כמה מילים ואז נעבור למלחמת ששת הימים. למה אתה מדרום לצפון? מדרום לצפון אני מתחיל ללכת.
הכי בולט לעין. מצד מערב שלכם, איפה שכתוב עשהאל 11, מה השם של הדייר? מאיר אפשטיין. ומצד מזרח שלכם, מישהו יכול לקרוא את הכתובת? מישהו יודע ערבית פה? אלחאג'? אלחאג'? נו? נו, אף אחד לא יודע ערבית מהאנשים? אסמאעיל, אסמאעיל. אסמאעיל? עבד אל משהו אסמאעיל. אסמאעיל. הנה, יש כאן ערבי. אסמאעיל, מוג'הד, אבו, אסמאעיל וואר חרמה. חרמו. מה זה חרמו? קדוש, נו. זה אשתו. אשתו. חרמה אשתו. כן, כן, היה כאן איזה... זה מעניין. זה מעניין שכמו בעברית שאומרים הרי את מקודשת לי, זה מלשון הקדש, מלשון קדוש, גם בערבית אשתו זה מלשון חרם. חרם זה קדוש. כן, בדיוק. אז היא גם כאילו מקודשת לו. אבל הוא היה בחאג'. יפה. עכשיו התואר פה הוא אל חאג' ואפשר לראות את הקאבה מצד ימין, מה שאומר שהבית הזה הוא ערבי והבית הזה הוא יהודי, וזה משקף לנו את המצב במשך 19 שנים. זה נכון שהבית הזה הוא יחסית חדש, אבל תשימו לב, הבית שם הוא בית עתיק, והבית שם הוא בית יחסית ישן. אפשר לראות את זה, זה בית לי, עם לבנים חדשות, אבל בסך הכל אנחנו ממש על קו הגבול. הייתה כאן גדר, גדר טייל הייתה פה, הייתה גדר, לא הייתה חומה, הייתה גדר, גדר מפוספסת כזאת, ואני רוצה להראות לכם תמונה שבשנים הראשונות אפילו לא הייתה גדר, אלא היה כאן כל מיני טרסות וקונצרטינות מצ'וקמקות כאלו. והשאלה הגדולה, מה היחס בין יהודי אבו תור לערביי אבו תור, כאשר המרחק בין בית לבית זה 20 מטר. מה היחס? רבים, זורקים אבנים, מתעצבנים אחד על השני. והדבר המדהים זה שהיחסים היו מצוינים. גם היום? חכה, אני מדבר בקו העירוני. חכו עם ההמשך. אני כרגע עכשיו בימי הקו העירוני, בין 48-67, והרבה סיפורים מספרים על פיתות שעפו מצד אחד לגדר, לצד השני. יהודית הייתה צועקת לג'מילה, אולי יש לך אוכל, הייתה זורקת לה כמה פיתות. ואז יום אחר, ג'מילה צועקת ליהודית, אולי יש לך אוכל, והייתה זורקת לה... גפילטה פיש. סביר להניח, לא, אולי קובה. גפילטה פיש סביר להניח שלא היו פה, האשכנזים לא היו פה, אבל כל מיני עדות, עולים חדשים. זאת אומרת, אני לא רוצה לפגוע, היו גם עולים חדשים, ניצולי שואה בכל הדבר הזה, אבל הרבה מהעולים החדשים פה היו יוצאי המזרח. אז עפו פה מצרכים מצד לצד, ואפילו החיילים, תקשרו די טוב, יש לי כאן תמונה נהדרת. בדיוק, שמעבירים קפה מצד אחד לצד השני. איפה זה? יש כאן תמונה נהדרת של חייל ירדני מעביר קפה לחייל הישראלי. כן, אני אומר לאט לאט, אני בשלב ההקבעה של הספר תורה. אוקיי. אוקיי, אז הנה, חייל ירדני מעביר לחייל ישראלי קפה, שהכין אותו. זה לא ברחוב הזה. פה. מתי, באיזה תאריך? לא יודע, בשנות ה-50, שנות ה-60, איפשהו, מתי שהוא פה. עכשיו, לפני כמה חודשים הדרכתי פה סיור, ואחד התושבים סיפר לי סיפור מדהים. הוא סיפר שהוא היה גר למעלה, והיה להם, שוב, קשרים מצוינים עם הערבים בצד השני, והם דיברו איתם, ופתאום הגיע אירוע במשפחה. היה זה בר מצווה. ולא נעים, מזמינים את כל הבני דודים, אבל את המשפחה מהצד השני אפשר להזמין. אז מה הם עשו? הוא סיפר שהם חתכו את הגדר. בגובה של מטר, פחות או יותר, העבירו את כל המשפחה הערבית לצד השני, הם חגגו את הבר מצווה איתם, ובסוף הלילה הם החזירו אותם. שזה אומר משהו על היחסים. אז בסך הכל היו יחסים, אני לא אומר שלא היו פה תקריות אש, היה פה ושם גם תקריות אש, אבל במקום הזה, בגזרה הזאת, היה מעט מאוד יחסית לשאר הגזרות. אם אנחנו מדברים, במשך ה-19 שנים של העיר החצויה, היו 80 הרוגים יהודים, שלא יודע. 80 הרוגים היו לאורך ה-19... נכון, עם המשוגע התורן. כן, לא רק משוגע תורן, אלא כל מיני דברים, גם היו התקפות פחה שחדרו לפה, היו כל מיני... לא, לא, 80 הרוגים לכל השבעה קילומטר, לא כל השבעה קילומטר. לעומת זה, אבל מעט מאוד היו הרוגים פה, אם בכלל. אני לא חושב שהיו פה הרוגים דווקא באבו תור. הרוגים היה באזור ממילה, הרוגים היו באזור מוסררה, היו הרוגים במקומות אחרים, ברמת רחל. אבל פה, למיטב זיכרוני, לא היו הרוגים. הקו העירוני, עד איפה אתה מחשב אותו? עד מהשאר מנדלבאום? כן, לא, לא, אפילו יותר, עד סנהדריה. אתה יודע, עד שמואל הנביא, שמואל הנביא. לא, גבעת חנניה זה פה, מה פתאום? זה לא בגלל גבעת חנניה. מה זה? זה לא גבעת חנניה, גבעת חנניה זה פה. עכשיו, שואלים אותי משהו קצת שמתלבלש לי מצוין. שאלו אותי רק רגע, מה זה הגבעת חנניה שראינו? מי שלא זוכר, שנים אחרי הקמת המדינה, ניסו להעניק שמות יהודים
לשכונות ערביות. למשל קטמון, לא צריכים לקרוא לקטמון, אלא גונן. בקה, בקה, גאולים, תלביה, קוממיות, ואבו תור המערבי, לא היו צריכים לקרוא לו אבו תור המערבי, אלא גבעת חנניה. זה היה השם בשנות ה-50 שניסו להעניק לחלק המערבי של השכונה. אף אחד לא זוכר את זה, ובייחוד שאחרי שהיא כבר אוחדה, לא מתייחסים לזה חוץ מעיריית ירושלים, שעדיין מדגישה שהחלק המערבי זה גבעת חנניה, והחלק השני זה אבו תור. אבל זה לא, אף אחד לא יודע על מה מדברים בכלל. אפשר למחוק את הדבר הזה. טוב, אז קו הגבול עבר ממש פה, היה כאן... לא, חכה, את הדובדבן אני אראה לך בסוף. שכונת בית יוסף נמצאת עוד ממזרח לנו. בסדר? היו כאן הרבה תקריות מעניינות, למשל יש את פרשת הבית שימוש של אבו תור. מופיע תכתובת מאוד ענפה על איזושהי פרשה של הבית שימוש בימי העיר המחולקת. מה הסיפור? היו בין הקווים שמשה דיין ועבדאללה עטל סרטטו, היו שטחים... לא, לא, זה על דבלבלת. שפרשת הבית שימוש אני אוציא לך אחר כך, פרשת הבית שימוש באבו תור. נצא לך אחר כך את התדפיס. אולי היה גם בית שימוש שם, זה בסדר, גם שם הם היו צריכים צרכים ודברים כאלה, אולי לא יודע. בכל מקרה, משה דיין ועבדאללה עטל סרטטו קווים, ובין הקווים היו שטחים ריקים. השטחים הריקים לא היו שייכים לאף מדינה, זה היו שטחי הפקר. וברמת העיקרון אף אחד לא היה יכול לגור שם. אממה, שטחי הפקר, אז מה? אז ההפקר, אז כל אחד יכול להיכנס ולעשות מה שהוא רוצה. ואכן, יהודים וערבים נכנסו לשטחי ההפקר, למרות שאסור לפי ההסכמים, והתחילו להתגורר שם. והשלטונות לא ידעו מה לעשות איתם. בשלב מסוים אמרו, טוב, לא, אי אפשר להסתבך עם האזרחים שנכנסים לשטחים בין הקווים, מי שתפס, תפס. והשאירו, נתנו לאנשים להמשיך להתגורר בשטחי ההפקר שבין הקווים. ובשנות ה-60, בן אדם שגר באחד משטחי ההפקר פה, כל מיני נקודות שבין הקווים, נשברו לו השירותים. מה עושה בן אדם רגיל? לוקח כמה בלוקים אסלה ומשפץ את השירותים. ואכן הוא חושב לעשות את זה, אבל אומר, בוא נבקש אישורים. כי זה בכל אופן שטח הפקר. אף אחד לא נותן לו אישורים לשפץ את השירותים. מה עושה הבן אדם? שם בלוקים, מתחיל לבנות. שם בלוקים, שם אסלה. אבל הירדנים רואים את זה. ופתאום הם רואים בנייה יהודית בשטח ההפקר. איך יהודים בונים בשטח ההפקר? מילא איתרנו ליהודים קצת להתגורר, או לאנשים שפלשו לשטח ההפקר, אבל עוד לבנות. ויש פרשה שלמה שמי שמתעסק עם זה, זה הרמטכ"ל, ואלוף הפיקוד, ואלף אנשים אחרים, מה עושים עם השירותים באבו תור? טוב, ודנים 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 ודנים, הירדנים אומרים, אסור לבנות בשטח ההפקר. מה הישראלים אומרים? צריך שירותים, סליחה, אתה לא יכול להגיד לבן אדם, אנחנו מרשים לך לגור בו, אבל שירותים הוא לא יכול. דיונים, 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 בסופו של דבר השירותים נשארו על טילם, והכל בסדר, לא פרקו אותם, זה פרשת הבית שימוש. זהו, אנחנו ממשיכים... מה זה? לא, לא, זו שאלה טובה. טוב, אנחנו הולכים לקצה הרחוב, ובקצה הרחוב מתחילים לדבר על מלחמת ששת הימים. רגע, איפה הסיפור הזה של הבית שימוש היה? בפועל, איפשהו פה, אני לא יכול להגיד לך זה. זה ליד עמדת אריה, עמדת אריה זה העמדה הזאת, ליד עמדת אריה. זאת אומרת, היה פה אזור שהוא שטח... שטח הפקר, בין הקווים, נכון. אבל רגע, אז גרו שם, היו בתים וש... דוודים השחורים, משהו שזה בערבי, זה הסימן הכי ברור, וגם הבית נתמול זה דוודים שחורים, יש... לא יודע. ומעבר לגדר הזאת, זה השטח של המנזר, של הביזנטי, אז הם אחורינו. גם על כאלה הוא קו הגבול. אני הולך לדבר כמה דקות. כמה דקות לדבר על מלחמת ששת הימים ובזריזות. 5 ביוני 1967, אפשר הייתי להתיישב על המדרגות משהו, על המדרכה. אפשר גם פה. 5 ביוני 1967, אחרי שבועות של המתנה, צה"ל יוצא למבצע מוקד, השמדת חיל האוויר המצרי. באותו בוקר של 5 ביוני, מועבר שדר לחוסיין מלך ירדן שאומר אין פנינו למלחמה, אבל אם המלך ייזום מהלך התקפי הוא יישא במלוא התוצאות. לכן השדר הזה לחוסיין כאשר יודעים שיש כבר מלחמה. זה מפריע לי שמדברים רק, אם אפשר לדבר רחוק זה יהיה נחמד.
מועבר שדר לחוסיין מלך ירדן, אין פנינו למלחמה. המלחמה התחילה כבר בסיני נגד הפרים שנמצאים שם, אבל בירושלים ניסו להימנע ממלחמה. מי שתופס את כל שבעת הקילומטרים של הקו העירוני, זה חטיבה שנקראת החטיבה הירושלמית. חטיבה 16, חטיבה עצומה, היא הייתה חטיבה של אלפי חיילים, זה לא החטיבה בסדר גודל רגיל, היא הכילה גדודי חיר וגדודי חקש, מישהו יודע מה זה חקש? חיל קשישים. זאת אומרת, כל מיני אנשים בני 40-50 שלא יכולים להילחם, אלא רק לשמור, גם זה היה, והיה להם טנקים, והיו להם הרבה דבר, והנדסה, זה היה יותר אוגדה מאשר חטיבה, והיא הורכבה בעיקר מתושבי ירושלים. כל מיני סטודנטים, סוחרים, פקידים, בנקאים, אנשי ירושלים שמגינים על העיר שלהם, והם תפסו את כל שבעת הקילומטרים בשבועות ההמתנה שלפני ששת הימים. כמו שאמרתי, בחמישה ביוני מועבר לחוסיין שדר, אין פנינו למה, באותו בוקר הירדנים מתחילים לירות בנשק קל ממזרח למערב, ואחר כך בירי של ימות ותותחים. בשלב הזה ישראל לא מגיבה על הקרקע. הם ירו בנשק קל, לירדנים בנשק קל. הם יגיבו בתותחים, אנחנו נגיב בתותחים, וזה מה שקורה בחמישה ביוני. בחמישה ביוני, באותו יום בצהריים, יושבים מספר חיילים ליד ארמון הנציב בעמדה נטושה שקוראים לה עמדת הבית הבודד. ופתאום, במקום לראות אנשי אום שבדרך כלל מסתובבים בחורשת ארמון הנציב, הם פתאום רואים ירדנים. מה שאומר שהירדנים, מלבד שהם יורים בנק, הם גם התחילו מהלך קרקעי. וקשורים ומתחילים לנוע מערבה לכיוון ביות. בשלב הזה צהל הבין שבמהלך הקרקעי, ירדן מתחילה לתקוף את שליים ממש על הקרקע. מי שתופס את הקרקע, כמו שאמרתי, זה החטיבה הירושלמית, וניתן אישור זריז לחטיבה הירושלמית, וכבר בסביבות שלוש הוריים, באותו יום, ששת הימים, הירושלמית יוצאת בנציב, כובשת את הארמון מידי הירדני, ממשיכה למוצב הנקניק, ממשיכה למוצב הפעמון, הסכים אדירים ביום הראשון. הייתה תוכנית מראש. זה מצחיק כל הדבר הזה. מי שהיה צריך לכבוש את ארמון הנציב, זה בכלל האנשים שלא הגיעו לארמון הנציב. זאת אומרת, היו אנשים, הכל התהפך להם. זאת אומרת, מי שהיה, זה הגדוד 161, והסיירת הירושלמית, הם אמרו להם, אתם לא כובשים את ארמון הנציב. ככה היה בתוכנית, ופתאום נתנו להם פקודים, כובשים את ארמון הנציב. לא, זה היה פשוט התקפה, בלי תוכניות, בבעלה, ממש עלה בבעלה. פשוט צאו עם טנקים, השתלטו, והכל היה אד-הוק. ממש הם התגלו. והם הצליחו את הכל בחמישה ביוני, עם מעט הרוגים מדהימים. בו לילה הצנחנים נכנסים לחימה, גבעת התחמושת, כל הדברים האלו בצפושים. ואנחנו עוברים לשישה ביוני. שישה ביוני, יום השני של המלחמה. כל השטחים מצפון לעיר קרקר בידיים ישראליות, בידיים של הצנחנים. מעבר לצנחנים, הרכסים אחר כך נכבשו על ידי כוחות השירים לחטיבת הראל. אחד מהממפאים בחטיבה 10 הוא אדם בשם נחום ברוכי. מכירים את השם? הבן של יהושע ברוכי. מכיר אותו באופן אישי. אוקיי, אז הנה, אז נחום... נכון. הקיצר, אז פה נסגרים לנו מעגל. אותו יהושע ברוכי שגר באבו תור עין רוגל, הבן שלו נלחם בששת הימים ברכסים הצפוניים. כן, בדיוק. אז הבן שלו נלחם ברכסים בתור ממפא על הטנקים. בחמישה לשישה ביוני כל השטחים מצפון לעיר העתיקה נכבשים, ואז בשישה ביוני מתקבלת פקודה לחטיבה ירושלמית לכבוש את אבו תור המזרחית. מי שמיועד לכבוש זה גדוד 163 בפיקודו של המגד מיכאל פייקס. עכשיו מיכאל פייקס מתחיל ארבעה צירים, כי יש ארבע פלוגות לרשותו. ג' בחלק הדרומי ביותר. בחלק, אני יודע, פחות או יותר איפה שהבית האדום הזה, פלוגה ד' בפיקודו של אלי קידר. פלוגה ה', פחות או יותר איפה שאנחנו עומדים, אמורה לפרוץ ממערב למזרח. פלוגה ב', אמורה להיות בחלק הצפוני אותו. אמורים להיכנס ארבע פלוגות, אחד במקביני, ולכבוש את השטח. זאת אומרת, לחצות את הגדרות, פשוט להשתלט על המוצבים של הירדנים ולכבוש את כל המורדות המזרחיים. הקרב הזה היה קרב חסר מזל מתחילתו. איך שהחיילים מגיעים לדרך חברון, נוחתת אליהם הפגזה על האוטובוס שלהם. 16 הרוגים וארבעה הרוגים לפני שירו ירייה אחת.
זאת אומרת, כי נפל פצצה על הלאה. גם בצנחנים זה קרה בסוף, בידה, ברחוב הנביאים, למטה. גם נפלו עליהם, היה פצצה. יש שם את האנדרטה, ליד משרד החינוך. אוקיי. אז הנה, בכל מקרה, נכון, בפלוגה ב' בכל מקרה מתעשתת מהר היא הנפגעים, והיא אמורה להסתער שם בצפון, היא מתמהר, גם היא קרב שם. אבל, ספר לך כמה הדבר קורים פה. פלוגה ג' שהיא הפלוגה הדרומית ויוצאת מעמדת לולה, משתלה לעמדה שלה, ואז מתחילה להסתער. מזרחה, עובר חייל את הפינה, יורה בו צלת עיני, מוריד אותו. החייל שאחריו לא רואה את החייל שנפגע לפניו, והוא גם לוקח את הפינה, והצלף מוריד גם את השני. החייל השלישי גם עובר את הפינה, הצלף מוריד את הבן אדם השלישי. החייל הרביעי גם נפגע על ידו. ואז פתאום המפה שם לב שארבעה חיילים נהרגו לו בשנייה, כי אף אחד לא שם לב שהוא עובר את הפינה. ואז הוא אומר לאיזה איש עם בזוקה, תעלה לגג מהר ותוריד את העמדה של הצלף. ואז הבחור עם הבזוקה עולה לגג, ואז הצלף גם הוריד אותו. ושוב, זה בחלק הדרומי. בעבור לחלק הזה. זה בלולב? זה באזור לולב, באזור לולב שם. בחלק הזה, הייתי פלוגה ה' פורצת. פלוגה ה' פורצת פה. והיא פורצת את הגדרות, והכל זה באור יום, שתבינו, זה בשישה באור יום, היא מתחילה לפרוץ גדרות, והיא פתאום שמה לב שיש עוד גדר שהיא לא זיהתה אותה בהתחלה. אז איך פורצים גדר? מישהו זוכר מה... בונגלור! אז אמרו רק רגע, אין בונגלור, אחד מהחיילים שוכב על הגדר ופשוט דורכים עליו. זה עושה את השקר על הגדר, מתחילים לדרוך עליו, ואז שמה ממפי, ש... ומאוד אנשים שעוברים את הצבא בגדר, חיים, ג' הפצועים. הוא אומר, מה קורה פה? אז הם שמים לב שיורים עליהם מהר ציון. כי הר ציון, בחלק הראשון שלו, ידיים ירדן. זה אור יום, הם פשוט רואים את החיילים מסתערים, פשוט מורידים אותם אחד אחד. ואז הם פרקת, אחד הקצינים צועק שם, חתיכת משוגעים, תתחילו להפעיל כאן. מיסוך, אתם לא מבינים, מיסוך, מה לב הזה? אז מיסוך ואיכשהו הם מתקדמים. בשלב הזה הגות מתחילות להתקדם קדימה ולרדת במדרונות, ומיכאל פייקס מחליט שלמעלה זה לא טוב. אני רוצה לתמוע עמדות שלי, לחיילים שלי. והוא נהיה, הולך צמוד לחיילים שלו, צמוד לוגות של המסתות, ולדעבור לב הוא נקלע לחוליה ירדנית, שפשוט נקלעה לכל הקרב הזה, ופשוט נלכדה שם בפנים. זאת אומרת, היא לא הספיקה לסגת מהר, היא פשוט, פתאום ראתה כוחות ישראלים שמקיפים אותה, ואז היא יורה במגד ופוצעת אותו. עוד מיכאל פייקס ברגעים האחרונים אומר שהוא פצוע וצריך לטפל בו, אבל כשמגיע הרופא הגדי, יותר מדי מה לטפל, והמגד נהרג פה מיכאל פייקס, הסתערו את מזרחה בגלל שהוא רוצה להיות צמוד לכוחות שלו. בסך הכל נהרגו בקרב הזה 17 אנשים ועשרות פצועים, באמת עקוב מדם כאשר מיכאל פייקס המגד בעצמו נהרג. מה שאני רוצה לעשות עכשיו זה להפתיע אותי. יש, עמית, אני יכול להמשיך? זה בסדר? כן, עד הבוקר. אוקיי. טוב, אני צריך פה איזה... אתם זוכרים את פלוגה ה' שזרקה רימוני עשן? אז אני אנסה לעשות את זה באמצעות האור, ומקסימום נעביר את זה אחר כך בוואטסאפ. יש אור? יש, עולה, אוקיי. אתם יודעים מה, נעמוד, ממש דידקטי נהיה פה. שנייה, איש הפנסים, תבוא לפה. אוקיי. הבאתי לכם תצלום מאוד יפה של מודיעין פיקוד מרכז. סודי ביותר. באמת, אני לא צוחק, כתוב על הצילומים, סודי ביותר, עמדות האויב לאורך הקו העירוני. ויש כאן צילומים של פיקוד מרכז, מודיעין פיקוד מרכז, ופתאום אנחנו רואים שכתוב כאן בית המחלקה. זה בית המחלקה הירדנית. והיעד של פלוגה ה' היה ללכת פה ולכבוש את בית המחלקה הירדנית. עכשיו, תשימו לב חדי העין, שבית המחלקה, תחזיק לי בבקשה את זה יחד איתי, בית המחלקה, הוא מבנה מאורך, ומאחריו עוד מבנה מאורך. מה שאומר שבית המחלקה הזה, בית יוסף. זאת אומרת, זה היה היעד של פלוגה ה', להגיע לבית מחלקה שבעצם זה בנייני בית יוסף. ומה שאנחנו יכולים לעשות עכשיו הימית, זה פשוט להראות לכם איפה היה בית יוסף, במקור זה ממש מאחורינו, ובית המחלקה עצמו. בבקשה, לא, לא, עוד כמה דקות, ליד האנדרטה. טוב, אז אנחנו יורדים שנייה לבית המחלקה. רגע, לא נשאר בית יוסף?
נשאר, רק הבתים. לא, המבנה המאורך נשאר, אנחנו נראה אותו. אנחנו נראה אותו עכשיו. אז אנחנו יורדים לבית המחלקה, ואז הולכים לאנדרטה, ובזה מסתיים הסיור. פחות או יותר מבחינת הזמן, 7:45 אנחנו אמורים לסיים. איפה התיק שלי? אוקיי. מזרח ירושלים כבר. עברנו את קו הגבול, ואני חוזר לעניין הזה שהיעד היה בית המחלקה, זאת אומרת פלוגה ה' במלחמת ששת הימים, הייתה אמורה לרדת מלמטה ולכבוש את המקום הזה. אתם יכולים לראות באמת הבניין המאורך הזה, שזה הבניין המערבי של בית יוסף. וכמו שאמרתי, זה היה בנוי משני מבנים מאורכים. זה מבנה אחד, ומאחוריו יש עוד מבנה מאורך. עכשיו ערבים כולם גרים, גם פה וגם שם, אנחנו במזרח ירושלים. ערבים. לחלוטין. ערבים פה גרים, אנחנו במזרח ירושלים. כן, אבל למרות שזה בעצם אדמה, בטאבו... אוקיי, אז את שואלת שאלה טובה, לפי הטאבו, של מי זה? האם אפשר יהודים שקנו בבית יוסף? אני לא שואלת, אני אומרת. אני לא יודע. יכול להיות שבזמנו כבר, בשנות ה-30 אולי כבר העבירו את הבעלות. אני לא יודע. בכל מקרה, תשימו לב... רובן גפני בסיור שהוא עשה, כן? הוא אמר שהבתים נמכרו. זה עבר לרשות ערבית לגמרי. הם נמכרו. נמכרו? כי זה העסקי, נמכרו. הצליחו, בשקט הזה הכי תרפת זה נמכר. זאת אומרת, העבירו את הבעלות לגמרי. הבנתי. עכשיו, תשימו לב שכמו שדיברתי, אפשר לראות את ה... את ההדגשים האלו סביב החלונות, שהם שוב כנראה שרידים של המאה ה-19. יש שרידים על החלונות האלו, השער, המרפסות למעלה. יהיו שרידים מכאן. אבל לא מדרכה. חפלה. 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 וזה כנראה השרידים של בית יוסף המקורית של המאה ה-19. עכשיו, כל ה... כן, מי שקצת אמיץ יכול לרדת פה במדרגות מצד שמאל, אני לא הולך לעשות את זה עכשיו כי אין לי זמן, אבל אתם יכולים בזמנכם פנוי, יש כאן מדרגות מצד שמאל, ומקביל לבניין הזה יש עוד בניין מאורך, גם עם שרידים כאלו, שם זה קצת יותר, פחות נעים, כי יש הרבה צעקות. יש הרבה צעקות שם, ומה נכנסתם לפה, ומה אתם רוצים, ותעופו לנו, אז זאת אומרת, שם זה באמת, זה מין, נראית כמו איזה מין כוך כזה, קצת יותר לא נעים. במקום היה קומה אחת? לא, שאלה טובה, בית יוסף היה מורכב גם מקומה אחת וגם משתי קומות, חלק מהבתים שתיים, חלק קומה אחת, כנראה פה זה שתי קומות, בסדר? אז זה סיפור של בית יוסף, אני הולך רק לאנדרטה של חטיבת ירושלים, ומסכם את הסיור. זה כן, בית יוסף נבון, התחלתי לסיים. גדוד 163, ואנחנו יכולים לראות את 17 השמות של האנשים שנהרגו. כמובן שלכל אחד יש סיפור, וזו טרגדיה, טרגדיה משפחתית. איך אפשר בכלל לדבר על הדבר הזה? זה דבר שקשה מאוד לקום ממנו, אם קמים ממנו. יש כאן סיפורים עגומים מאוד, למשל אליוקים, קומי, עמיעד, קזרנובסקי, היה בכלל בן יחיד, והוא נהרג. אבל אני רוצה להקדיש כמה דקות לסיפור של מיכאל פייקס. מיכאל פייקס, דיברנו עליו, היה מגד שנהרג פה, ועל שמו הרחוב המפקד שנמצא מאחוריכם. אבל הטרגדיה של משפחת פייקס לא נגמרה בששת הימים. האבא מיכאל פייקס נהרג בששת הימים. הבן הבכור נהרג במלחמת יום הכיפורים. הבן השני נהרג בתאונת טיפוס בחוץ לארץ, הוא היה חובב סנפלינג, הלך לטייל אחרי הצבא בחוץ לארץ ונהרג שם, וככה משפחה עם אבא, שני בנים, שתי בנות, המשפחה פשוט נחתכה לשתיים ונשארו רק הבנות. נשארה האמא ארנונה והבת תמר, והבת, הכינוי שלה היה פיצי, שתי בנות. בשלב הזה תמר, שהיא הבת הקטנה שנולדה אחרי המלחמה, מחליטה לעשות מעשה שלא יעשה במשפחת פייקס וללכת לבית הקברות. מה זאת אומרת? ארנונה פייקס, אם המשפחה, היא הייתה אישה מאוד חזקה שהמוטו שלה זה להמשיך הלאה ולא להסתכל אחורה. להמשיך הלאה לעתיד ולא להסתכל אחורה. עד כדי כך שהם לא עלו לקבר של האבא והילד. וככה עשרות שנים המשפחה הזאת לא עלתה לקברים של הילדים שלהם בהר הרצל.
וכשתמר מגיעה כבר לסביבות גיל 40, לפני 10 שנים, אומרת, אני חייבת לפתור את התסבוכת הנפשית הזאת. איבדתי אבא, איבדתי שני אחים, ואני אפילו לא יודעת איך לסגור את הסיפור הזה. והיא אישה שיש לה כישרון אומנותי, והיא עושה סרט מטלטל בצורה יוצאת דופן, שנקרא ריבועים של קרטון. ושלחתי לכם אותה עכשיו בוואטסאפ, אני ממליץ בחום, אבל זה סרט ממש מטלטל שתמר עשתה על איך הגיבה המשפחה, על האבא שלה, על האחים שלה וגם על האמא שלה, איך שהיא התמודדה. האסונות לא נגמרו במשפחת פייקס, הבת נפטרה לפני כמה שנים מסרטן, אחת הבנות, פיצי, הבת הגדולה, הייתה כבר יחסית מעל גיל 50, מעל גיל 60 נפטרה, ולפני שנה נפטרה ארנונה. זאת אומרת, מכל המשפחה הזאת נשארה תמר, שהיא זאת שעשתה גם את הסרט, והיא בעצם היחידה שנשארה מכל השישה אנשים האלו. אני מאוד ממליץ, בערבון מוגבל כמובן, לראות את הסרט הזה, אבל זה סרט שהוא מטלטל מצד אחד, אבל מאוד חזק ועוצמתי. זה הבחורה שעומדת על הראש ביום הזיכרון. נכון, זה הבחורה שעומדת על הראש ביום הזיכרון, בדיוק. אתם שומעים אותי או לא כל כך? שומעים. אוקיי. פה אני מסיים את הסיור, אבל לפני כן, משהו מאוד מאוד חשוב, שקשור לכל ההנצחה וקשור לתרומה של האנשים האלו לתקומת המדינה, אני נותן את רשות הדיבור למשה. משה, כך. או שאתה מדבר בלי מיקרופון. לא, אני אדבר עם מיקרופון. אני עדיף עם מיקרופון. נפל? כך כאן. איפה זה? הנה זה. לא, זה הצד השני. לא, זה לא החוט הזה, זה החוט הזה. איפה החוטים? מרוב חוטים.